כאן כי בעצם הקוד האתי הזה, שהוא ממש לא אתי, מנסה לבוא ולהשתיק. אם יש בעיה במגוון, לא צריך להשתיק אותו. צריך לחשוב איך מגבירים את המגוון. איך יש יותר מרצים מהרבה דעות ומכל הקשת הפוליטית, בכל המחלקות ובכל המקומות. פרופסור קשר מגדיר פעילות פוליטית כנושאים שנויים במחלוקת פוליטית. עכשיו, המעמד של ירושלים שנוי היום במחלוקת פוליטית. אי אפשר לדון על נושאים היסטוריים, ואלו נושאים היסטוריים. אי אפשר לדון עליהם בלי להזדקק לאחת מהדעות האלה, בלי להציג אותה, בלי לדון בה. לא נאפשר את הקוד של קשר! אנחנו לא נתונים לאיזושהי שטיפת מוח בפני מרצים. יש מרצים ימנים, שמאלנים, בכל מיני תחומים, בכל מיני דעות. אף פעם לא הרגשתי שאני פשוט לא יכול לברוח מאיזושהי דעה של מרצה, והוא משנה לי את אופן המחשבה בלי שאני יכול לשלוט בזה. אנחנו לא חושבים שצריך לכפות על אף אחד דעה פוליטית, להפך, אנחנו חושבים שצריך לתת לכולם, למרצות, למרצים, לסטודנטיות ולסטודנטיות ולסטודנטים, להשמיע את הדעות שלהם בשיעור מחוצה לו, וזה מה שהקוד של אסא כשר מנסה להפסיק. קוד אתי זה סבבה, אבל יש בקוד האתי הזה דברים שהם לא אתיים בעליל, ועליהם פה הפגן, נגדם פה הפגן. בתחילת יוני השנה התקיימה בגני התערוכה בתל אביב המהדורה השמינית של אחד מירידי הנשק הגדולים ביותר בעולם, ISDEF. אנחנו חברה שפאוצ'ים מנסה בטיחותית לרימונים. For this one can kill. For the soldier. Like for the enemy. בשנייה שאני שם את הנקודה על המטרה, לא משנה באיזה מרחק היא ממני, אני אפגע. תערוכת נשק זו מהווה מהיווסדה פלטפורמה לסחר בנשק בין מדינות, כאשר ישראל זוכה לפריבילגיה לייצא נשק תחת הכותרת מוסה בשדה קרב, לאחר שנעשה בו שימוש נגד פלסטינים. אז הימ"מ משתמש בזה. כבר היום משתמש בזה, הימ"מ מצויד בזה. צה"ל הולך עכשיו מתקדם לניסוי, לגמרי גאווה ישראלית. מול התערוכה התקיימה הפגנה שיוצאת נגד סחר הנשק של התעשיות הצבאיות. אנחנו כאן כדי למחות על זה שישראל מייצאת נשק, טכנולוגיות והכשרות ל-130 מדינות, ללא כל פיקוח שקשור לתכנים של זכויות אדם. We are against killing people. Dialogue, talking, that is the only thing that gives security. Weapons bring in more weapons. לא, אם לא עוצרים אותם עכשיו, אז כאילו זה בא אלינו הביתה. ישראל מייצא טכנולוגיות שהיא מנסה קודם כל בשטחים הכבושים. טכנולוגיות של דיכוי, של ריגול, של הפצצות מהאוויר. את כל זה ישראל מנסה בשטחים הכבושים, וחברות מהתעשייה שמופיעות פה מודות בזה, שזה מה שהם עושים, הם מסמנים את המוצרים בתור נוסע בקרב. לדבר איתי, אני רוצה לראות מי את. אני שוטר במדינת ישראל, הנה התעודה שלי, בבקשה. ולהפריע להם, כמה שיותר, כי זה יותר מדי קל, כאילו, בשבילם לבוא לפה ולסחור במיליארדים על גבי מיליארדים של נשק, שאחר כך, מכיוון שהוא לא הולך לדמוקרטיות, אז כאילו שם האנשים לא כל כך יכולים להפגין נגד זה. וגם אם הם מפגינים, אז כאילו משתמשים בנשק הזה כדי לרצוח אותם. תראה, הם לא יכולים להגיד לך שזה מיועד לטבח באזרחים ברפובליקה המרכז אפריקאית. הם לא יכולים להגיד לך שזה מגיע לדרום סודן ושורף כפרים שלמים. אומרים לך שזה מיועד להגנה, אומרים לך שזה ביטחון. אבל שיש אירוע כזה שמשווק בכל כך הרבה כסף, וליותר מ-100 משלחות רשמיות, אנחנו יודעים שזה לא לביטחון. Look, you buy from the inside, it's very expensive. The weapons inside has been used to kill people. This is new, nobody used this. Look, from the box, I'm not lying.
בממוצע נרצחות כל שנה 20 נשים בגלל היותם נשים. והתחושה היא של הפקרות. הרצח הוא רק הקצה. כרגע, בעוד אנחנו כאן, יש מלא מלא נשים שנמצאות וחיות תחת סיכון ותחת איום, ומקבלי החלטות אוטמים את אוזניהם. כל הטקסים והאזכרות צריכים לעלות מדרגה. אנחנו הבנו שדרכי נועם לא עוזרים. אני חושבת שחיי נשים הם חיי הפקר ודמם מותר במדינה הזאת, ואני חושבת שמישהו צריך להתעורר ולשלם מחיר על אוזלת יד הזאת. אני רוצה פה להשמיע קול, שאכפת לי מאישה שנרצחת בלוד, אכפת לי מאישה שנרצחת בתל אביב, בכל מקום בארץ. לחיות בפחד ולחיות שאת יכולה להרג, אני חושבת שזה משהו שלא מגיע לאף אישה בעולם. זה צריך להעיר את כולנו, כי יש הרבה פעמים סימנים, לא תמיד זה פתאום, אנחנו לא מבינים איך הוא רצח אותה. הרבה פעמים שואלים אנשים בסביבה והם אומרים, שמענו, מתלוננו, היה שם צעקות. צריך להבין שנשים עדיין, לדבוני הרב, למרות כל ההישגים שלנו, אנחנו עדיין נמצאים במצב שבו גם היחס של החברה, גם היחס של הגברים, מביא לידי כך שקל לרצוח אותן. וקל להתעלל בהם, וקל לפגוע בהם מינית. אם זה היה לאומני, אם זה היה ערבים נגד יהודים, כל הממשלה הייתה מעלה פוסטים, הייתה מצייצת, היו יושבים על זה בישיבת ממשלה מחר בבוקר, ורק בנושא של אלימות כלפי נשים, פגיעה בנשים, רצח נשים, אין שום אות, עברה, מילה, כלום. من وين انتو؟ من وادي فوكين. بتحبوا وادي فوكين؟ ليش؟ مشان قرية حلوة وبتجوش علينا بجيش وما خدوها. ومبات ريشون يرى كي الكفر وادي فوكين هيا كان تميد למרות שתושביו גורשו ממנו ב-48. הכפר תומן בחובו סיפור שרוב הישראלים יופתעו לגלות מימוש שיבת הפליטים הפלסטינים. בניגוד למאות כפרים פלסטינים שתושביהם גורשו ב-48 ולא הורשו לשוב אליהם, בוואדי פוקין התקיימה שיבה מתחת לרדאר הציבורי. וואדי פוקין היא הקריה היחידה في פלסטין اللي حصلت على حق العودة. اخذنا قرار اذا احنا ما رجعنا بارادتنا لا في جيوش عربية راح تحررنا ولا في الفارس الأبيض اللي راح يجي يعني وكلنا ارجعوا على بلدكم تخزور لرجع ل 48 حين ما صاروا ينسوا في البلد وين تمركزوا هناك فزعوا على البلد عند المستعمرة هذه طب احنا في وادي وين ما في روس الجبال اللي يطلع عدهيشة يطلع عدهيشة ونعاود اللي يطلع نحلين يطلع نحلين ونعاود هدموا قسم من البلد في عند قيام الدولة والمحاولة الثانية في 49 وفي مطلع الخمسينات جرى هدم القرية بشكل يعني نهائي לאחר שנכבש ב-48 ותושביו גורשו סוכם בין ישראל לירדן כי הכפר יישאר בידי הירדנים אך תושביו לא ירשו לחזור בשל מיקומו על קו הגבול جرى تهجيرنا بذريعة انه بدهم يحافظوا على الامن وانه هذه منطقه حدود فاصله يعني بين دولتين فبعد 67 اسرائيل احتلت كل الضفة الغربية وصارت الخطوط الاماميه الكرامه والشونه ونهر الاردن אז לאחר כיבוש הגדה ב-67 הכפר ואדי פוקין כבר לא ישב על הגבול בין ירדן לישראל והנימוק הביטחוני לכאורה שבגינו אסור לתושבים לשוב לכפרם הפך לחסר משמעות في 69 فكرنا انه احنا يعني ليش ما السبب اللي بموجبه جرى تهجيرنا وترحيلنا عن ارضنا وهدم بيوتنا بطل يعني قائم بطل موجود الحاكم العسكري استمع يعني لما طلبنا بس ما جاوب مشلو نئنوا لبنيتهم لكبلات هتر لشوف الكفر اخليتوا اپليتين لخזור اليه بيوزمتهم בשנת 72 סיקר דני רובינשטיין, עיתונאי דבר,
את שיבתם של קבוצת הפלסטינים הראשונה לוואדי פוקין. כשאני באתי ב-72, הם כבר היו שם תקופה די ארוכה. לא כולם, אבל כמה משפחות, אלה שחזרו זה אלה שבעיקר היו פרנסו בחקלאות. אלה שלא חזרו, זה אלה שמסו את כל הג'ובים האחרים, המשכילים יותר. אני הולדת במוחיים דשא, הרגעת מה אהלי, 72-73. אני כאן עומרי 5 שנות. לכן העודה כאנת מופליחה ג'דן, אלנה, חתה ואיחנה אטפל זגר. כאן נאס מוג'ברין יבנו. ويسكنوا في القرية مدة 40 يوم فقط لغير كل المنشآت الحديثة اللي تم إنشائها من مركز صحي من مدارس من تعبيد شوارع من مسجد من كل هذا على عاتق السكان ناس تجبل في البطون ناس الستات والنساء ناكل مي من العين من النبع لخلاطة البطون كانت على اليد אז איך הצליחו תושבי ואדי פוקין לחזור לכפרם ומה בעצם אפשר להם לממש את זכות השיבה تأهل بلدي بصور الأمر وكأنه بطولة يعني بطولة مطلقة لأهل بلدنا في العودة هذا يعني غير دقيق مش منصف في عوامل ساعدتنا إنه إحنا ننجح في تنفيذ إرادتنا في تحقيق هدفنا أولاً القرية محسوبة في الأراضي التي احتلت عام 67 وليست في الأراضي التي احتلت عام 48 يعني ما بنمس حدود دولة إسرائيل في 48 בתחילת שנות ה-70 עוד לא היה מפעל התנחלויות מסגשג כמו היום, ולא היו תוכניות יהוד ונישול באזור ואדי פוקין, מה שאולי הוביל להסכמת הרשויות לשיבת התושבים. היה אזור ריק לגמרי שם, לא היה שם אף אחד, לא הזיק לאף אחד, לא עורר שום מהומות, לא עורר שום עניינים, אז לכן נתנו לזה אישור פורמלי. לייחס את החזרה של תושבי ואדי פוקין לאיזו אסטרטגיה גדולה, אני חושב שזה טעות. אני חושב שזה דבר די מקרי ושולי, וזה מעיד, זה היוצא מן הכלל שמעיד על הכלל. והכלל לא נותנים ולא מאפשרים ולא פותרים ולא שום דבר, ורואים בהם אויב. מן ג'יל לג'יל בנחקי ובנרווי تاريخنا وتاريخنا النضالي في القرية وصمودنا وصمود أهالينا وأبائنا وأجدادنا حتى استقرينا في القرية واد فوكين اللي هي القرية الوحيدة في فلسطين اللي حصلت على حق العودة كل الإعلان هذا الشيء فلاحين أو شعربين مكشمين במרכאות ובלי מרכאות את זכות השיבה וחוזרים לרכושם נראה לי דבר פנטסטי ודבר שהוא הדבר מבחינה ישראלית הכי מפחיד אך לצד השמחה על מימוש השיבה, תושבי ואדי פוקין עדיין חיים תחת משטר אפליה וכיבוש. וזה מה אתה שואף, الوضع الكوري الاجتماعي والسياسي اليوم محاطب جميع من اربع جهات بالمستوطنات. مستقبل القرية يعني مستقبل غامض، يعني في تسريبات من الحكم العسكري. في تسريبات انهم ضامنين الارض للقدس بدون السكان. אמנם תושבי ואדי פוקין הצליחו בנסיבות מיוחדות לחזור לכפרם לאחר 20 שנות פליטות, אך סיפורה מלמד ששיבה לבדה אינה מבטיחה את סיום הדיכוי והנישול. חודש החל יישום חוק הפיקדון, אשר מנחית מכה נוספת על מבקשי המקלט מסודן ואריתריאה. החוק מחייב את המעסיקים להפריש 20% משכרם של אותם עובדים לקופת פיקדון כאשר את כספם יקבלו בחזרה רק אם יעזבו את הארץ. אנחנו, המסעדנים, המעסיקים, אנחנו ניקח את ה-20% האלה ונעשה את העבודה המסריחה של המדינה הזאת, ואני, מרב, אזרחית מדינת ישראל, אמורה לקחת את הכסף הזה ולשים אותו בנדבג? איפה? איפה זה יכול לקרות הדבר המטורף הזה? באיזה עולם תקין? הם עשו לנו חולות, עשו לנו, דחסו אותנו, רצו לגרש אותנו בשום דבר שלעזר להם. בהתחלה הייתי אוהב את העבודה, אז כי הייתי מקבל משכורת, ועכשיו לוקחים לי 20%, מה שווה זה? התחילו כבר לקחת את הכסף שלי מחודש הזה. אני משלמת לבד פלסטר דירה, גן ילדים, נסיעות, אוכל, אז לקחו לי. לפני אני עוזבת את המדינה, אני מתה עם ילדים שלי. למי יתנו לי לכסף הזה? לי? בין המפגינים היו גם מעסיקים מענף המסעדנות,
שמחו על הצעד חסר התקדים, בו המדינה הפכה אותם למוציאים לפועל של חוק שנועד להקשות על עובדיהם. אנחנו רוצים לדבר אליכם, אנשים שאנחנו כבר עובדים איתם 10 שנים, שעוזרים לנו להצליח, שמציירים את התמונה של המסעדנות בישראל בצורה טובה ויפה וחרוצה. אנחנו רוצים להגיד לכם שאנחנו איתכם. אז עכשיו הם מנסים לקחת לכם כסף מהכיס, ולקחת לנו כסף מהכיס, כדי שלא נוכל להעסיק אתכם, ואז כאילו תצטרכו לנסוע מפה. וזה גם לא חיסכון לעובד, זה לא פנסיה, זה לא לרווחתכם, זה לא דאגה לעתיד שלכם, זה פשוט גזל ושוד ועוול, ואני כאזרח מדינת ישראל פשוט מתבייש בחוק הזה. בקרוב יבוא גירוש, לא בעיר על ירוש, בקרוב יבוא גירוש. האצבע מאשימה היא אליהם ולאנשים כמוך. בחודשים האחרונים אספנו לצורך עתירה לבג"ץ נגד החוק הזה עדויות ממבקשות מקלט, חלקן קורבנות למעשי זוועה במדינות מוצאן ובמחנות העינויים בסיני. הן מגדלות בארץ ילדים לבד, הן מתפרנסות מימים ארוכים של עבודה קשה, במשרות לא יציבות, בשכר רעב, ללא יותר עבודה ובלי שום תמיכה של המדינה, כי המדינה לא תומכת, אלא רק מוכנה להעלים עין מזה שהן עובדות. למיס אחותי המתוקה, הבטחתי שאסביר לך מה המטרה של השביתה הזאת. יש לנו הרבה בקשות שאנחנו דורשים מהשב"ס, אבל בגדול, וזה הכי חשוב, לסגור את תיק האסירים שנמצאים בבידוד הכלואים בצינוק. חלקם כבר כלואים כך למעלה מ10 שנים. הדבר השני הוא לסיים ולסגור את חוק שליט ולהחזיר את הביקורים של האסירים מעזה. את בטח תדעי כמו כולם שפתחנו בשביתת הרעב. סוגרים אותנו מיד באגפים, לוקחים לנו את מוצרי החשמל כמו רדיו וטלוויזיה, כדי שלא נראה כלום, לא חדשות ולא מחאות, כמו בפעם שעברה שלא ראינו ולא שמענו חדשות, אפילו על העסקה שהייתה באותו זמן, עד היום האחרון לא ידענו כלום. העסקה שהייתה באותו זמן, עד היום האחרון לא ידענו עליה כלום, ואפילו נפילת קדאפי על ידי המורדים בלוב, לא ראינו אותה. את שני הדברים האלה פספסנו בחדשות, ראינו אותם אחר כך, אבל זה לא כמו לראות אותם בשידור ישיר, כי יש דברים שקורים רק פעם אחת והם לא חוזרים שוב. ואם מפספסים אותם, אז כבר לא נהנים כשרואים אותם בשידור חוזר. ויש עוד משהו שאשתף אותך בו, יאום אל אמר, וזו בדיקת ה-DNA. בטח גם על זה שמעת שהשב"ס מתכוון לעשות לנו את הבדיקה הזאת לכל האסירים הפליליים והביטחוניים. חלק מהאסירים שלקחו מהם דגימה סירבו וחלק מהם הסכימו, ומשרד האסירים ברשות הפלסטינית הגיש עתירה בנושא, ואנחנו עדיין מחכים לתשובה ולהחלטה של בית המשפט בנושא. ביום חמישי שעבר, ב-22.3, יום אחד לפני שהגיע לבית הכלא היחידה של נחשון, ויחד עם הנהלת הכלא רצו לקחת את הבדיקה מהאסירים. חלק מהאסירים הסכים, זאת אומרת חלק מהארגונים בכלא. אנחנו בחזית העממית דיברנו על איך נחסום את יחידת נחשון ולקחו אותנו אל הצינוק, ולמחרת לקחו לנו את הבדיקה בכוח. באותו יום היה לי ביקור משפחתי, ביקרו אותי אמא שלי, אחותי נעלה, מייסה ואלי. את הבדיקה רצו לקחת מהריר בפה, ובגלל שסירבנו ולא נתנו להם לקחת מהריר, אז הם רצו לקחת אותה מהשיער שלי. ובגלל שהתנגדתי שמו לי אזיקים על הידיים וקשרו את הידיים שלי מאחור ולקחו לי שיער מהחזה. עד היום לא הסתיים הסכסוך בינינו לבין הנהלת הכלא, אבל בינתיים המצב רגוע כי המשחק בינינו הוא כמו חתול ועכבר. אחי היקר, שלום רב.
היום, 15 במרץ 2005, אני מתחיל לספור את השנה ה-20 שלי בכלא. היום הזה מזכיר לי לשאול, בת כמה לינה כבר כיום? שמעתי שהיא כבר אימא לשני ילדים. ונג'לה, האימא לשלושה, בת כמה היא? וחנין, האימא לתינוקת. מה גילם של אחייניי ואחייניותיי, אלה שהיו תינוקות ביום העצרי ואלה שנולדו שנים ספורות אחריו? מה גילם של אחיי הקטנים שכבר התחתנו והיו להורים? בעבר לא שאלתי. לזמן לא הייתה משמעות בעבורי. לא היה חשוב לי כמה זמן עבר, כפי שעניינו אותי הדקות שחלפו מהר בזמן הביקורים הקצרים של המשפחה. כאן אסור להשתמש בנייר ועת במהלך הביקורים. הזיכרון הוא האמצעי היחיד שלנו. אני שוכח להתבונן בקווים שהתחילו להיחרט לפני שנים בפניה של אמי, שוכח להביט בשערותיה, שאותן החלה לצבוע בחינה כדי להסוות את השערות הלבנות, שלא ישאל לגילה האמיתי. מהו גילה האמיתי? אינני יודע מה הגילה האמיתי של אמי. לאמי שני גילים. הגיל הכרונולוגי, שאיני מכיר, וגיל המעצר, הגיל המקביל, שהוא 19 שנים. אני כותב לכם מהזמן המקביל, או בזמן המקביל, היכן שהמקום הוא קבוע. איננו משתמשים ביחידות הזמן הרגילות שלכם, כמו דקות או שעות, מלבד ברגעים שבהם נפגש הזמן שלנו עם הזמן שלכם ליד חלון הביקורים. אז אנחנו נאלצים להתייחס לאותן יחידות זמן. הרי זה הדבר היחיד שלא השתנה מהזמן שלכם, ואנחנו עדיין זוכרים איך להשתמש בו. לכל אלה שאינם יודעים, הרי אנחנו תקועים בזמן המקביל עוד מלפני סיום המלחמה הקרה והתפרקות ברית המועצות והגוש הקומוניסטי. אנחנו פה עוד מלפני נפילת חומת ברלין, לפני מלחמת המפרץ הראשונה והשנייה והשלישית, לפני מדריד, לפני אוסלו, לפני פרוץ האינתיפאדה הראשונה והשנייה. הגיל שלנו בזמן המקביל הוא כגיל המהפכה, לפני הולדת חלק מפלגיה, לפני תחנות הלוויין הערביות והפצת תרבות ההמבורגר בערי הבירה שלנו. אנחנו אפילו מלפני המצאת הטלפונים הניידים, מערכות התקשורת המודרניות והאינטרנט. אנחנו חלק מההיסטוריה, וההיסטוריה, כידוע לכם, היא בחזקת סיטואציה ושורש עבר שתם. אבל אנחנו שורש עבר מתמשך ולא נגמר. משם אנחנו מדברים אליכם בלשון הווה, כדי שלא יהפוך לעתיד שלכם. הזמן שלכם הוא זמן אמיתי. הזמן שלכם הוא זמן עתיד. שלום חברתי. צפיתי בסרט חמש מצלמות שבורות בערוץ 2 ובגרסה הערבית בטלוויזיה של הרשות הפלסטינית ועקבתי אחרי הדיונים והוויכוחים סביב הסרט אם הוא ישראלי או פלסטיני ושמעתי את עמדתה של שרת החינוך. אבל מכל זה עניינה אותי יותר מכל תגובתם של האסירים. האסירים הם חברה או תת תרבות גברית שמהללת ומרוממת ערכים כוחניים ורואה באי אלימות נשיות. ואם היא דעתו של גבר, היא גובלת בתרבות הומו, שמקומו לא בין המונדלין לוחמי החופש. וכמובן, הם אינם חשים שום סתירה בין היותם לוחמי חופש ושלילת זכותו של גבר לחיות על פי דרכו, אם זה הומו או כל אדם אחר. על כל פנים, הסרט חשף את האסירים למשהו חדש. ופתאום הם גילו שמאבקם של הצפונים, הרחלוכיים האלה מבלעין ונעלין, כלל איננו פשוט, אלא דורש אמונה והקרבה, ויש בו לא מעט סיכון. ופתאום הם גילו שבלעמוד חשוף מול קנה רובה, ללא כל אמצעי מיגון, יש גבורה ואומץ שעולים בהרבה על האומץ הדרוש כדי לעמוד מאחורי רובה. והייתי מוסיף שכדי לעמוד מאחורי הרובה ולהיות רובאי טוב, מספיק להיות פחדן מוגלב ואדם חסר ערכים. במילים אחרות, הסרט הזה שינה את דעתם של רבים מקרב האסירים על המאבק העממי הלא אלים. מבחינתי, הסרט יכול להיות ישראלי או צ'כי, העיקר שהוא ירער את התרבות המצ'ואיסטית והתפיסה המיליטריסטית של האסירים. השאלה שנשארה ללא תשובה ושמונעת מהאנשים לאמץ את רעיון המאבק הלא אלים, היא האם המאבק הזה יכול לקדם יעדים ולהשיג מטרות. יש המון ספרות בבתי הכלא שמסבירה ומעללת את המאבק המזוין, אבל אין שום ספר של מהטמה גנדי למשל, או מאבקם של האזרחים האפרו-אמריקאים, מרטין לותר קינג ואחרים. לו הייתי במקומה של שרת התרבות בישראל, במקום לגנות ולתקוף את הסרט והבמאים, הייתי מממן את רכישתם של ספרים ומחקרים על המאבק הלא אלים, ומציף את ספריות בתי הכלא בישראל בספרות הזו. כך לדעתי הייתה תורמת לא רק לתדמיתה של ישראל, אלא לביטחונה,
כי סרט זה יכול לתרום למניעת הרג ויצירת קברים חדשים בארץ הזו.